בוא'נה מאיר, אבל זה חתיכת מדרגה הצלחת. אבל מאיר, עלית כבר יותר מכל אוטו אחר פה. נכון, אני לא הצלחתי את זה אפילו לעלות. עכשיו תניע. עכשיו חכה רגע, אני אמשוך אותך. וואלה, זה חתיכת מדרגה, יפה. יפה, מאיר. נדלק לך מקודם עשן באוטו להבה כזאת עם האגזוז. תגיד, אנחנו חייבים לזוז. יאללה, להתראות, מאיר. מה, אתה מפחד עכשיו כאילו? תן זה ותיסע. תניע ותנסה לצאת. לא יניח עכשיו? אולי אני בגלל הקרבורטור. מה זה השטות הזאת? הנה מניע, תן גז, יאללה. גז, גז, תן גז. לא יעמוד בשיפוע. המצוף שלך. כן, אני אקח את זה, שתי אבנים נשים מתחת תגיד לי, ומה זה עכשיו כאילו? זהו? עכשיו כאילו אתה עומד ככה בקיץ באמצע המדבר. האוטו נעמד? כשהוא בשיפוע כזה האוטו נעמד? נעמד, בטח.